כיף, אמא. מה, איך הגלקסי? מי יותר טוב? אדמוס. מה אדמוס? נו, איפה אתה? הוא בעבודה. שמעתי שאתה רוצה... כן? כן, מצאת משהו? בקרוב. יש מלא עבודה, מה? בדרך הזה? או יש משהו אחר? לא, בינתיים לא בסיאנסי. נכון, אתה צעיר. אבל יש לי. למה, יש פימה, אני יש גם, שיגור. אני גם תפסן. גם מלצר. גם נהג הסעות. יש לי כמה דברים לעבוד. גם יש רישיון מלגזה. אני יכול לעבוד כמה דברים. תתפוס עכשיו עבודה יותר קלה, יותר שיהיה זמן. יש לי כבר, כן, גז פיניש. יש לי כבר עבודה בשיבוצים, 300 שקל, מ-7 עד 3. שעה 3 אני בבית. זה גם עם רכב שלוקח אותי, מחזיר אותי. גז פיניש. יש לך ילדים קטנים, צריך עכשיו לטפל, זה זמן עכשיו, לא מחר, לא מחרתיים, עכשיו, נכון.